עברו כבר חודשיים מהאסון הגדול הזה, יהודים צדיקים תרמו ותרמו, אבל עוד חסר הרבה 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 כסף. זה אסון של כלל ישראל, זה לא אנשים פרטיים, ולכן בעזרת הזכות, זכות ענקית גדולה לעזור ולסייע להם דרך קופת העיר. כל התורמים בעזרת השם, גם הרב קניבסקי יברך אותם, אני אחראית, וגם אנחנו בעזרת השם נבוא לפה למקום הזה, להתפעל על כל התורמים וכל המסייעים.